אז מה הולך חברים יקרים? אני הולך להסביר לכם איך משיגים את הבטל פאס של צווי הנינג'ה בחינם. שימו לב, יש גם חלק שעולה כסף. אני מסביר לכם על הכל, ושימו לב, זה לא את הכל מקבלים היום, יש לנו עוד יומיים עוד משימות, אז תקשיבו. המטרה פה זה 2,000 לייקים ואנשים שתומכים בקוד MTI שאתם רואים כרגע למסך. תנו לייק, תירשמו ובואו נתחיל. אוקיי חברים, אז עכשיו אני אסביר לכם איך משיגים את כל הדברים שלמעלה כאן בחינם, כולל גליידר מאוד נדיר של צווי הנינג'ה. ושימו לב, השורה למטה, אתם יכולים להשיג את כל הדברים המטורפים האלה ואת שרדר כולל השדרוג שלו, אבל אתם תצטרכו לקנות את זה בוויבקס, לעשות פה אפגרייד וכמובן לקנות. שימו לב לפני שאתם קונים, אני יודע באמת שיש עוד המון יוצרי תוכן שגם יש להם קודים בחנות, אבל באמת אם בא לכם לפרגן לי כי אתם מעריכים את זה שאני באמת כל הזמן עומל ועובד קשה, שימו את הקוד שלי בחנות MTI, שימו לב לפני שאתם עושים את זה, תקנו. וכמובן אנחנו נעשה משימות ואנחנו נסביר לכם איך עובד הבטל פאס. אז הבטל פאס בעצם עובד לנו שיש לנו פה מ-1000 נקודות עד 11,000 נקודות. אנחנו עכשיו נלך, נעשה view quest, יש לנו משימות, כל משימה בעצם תביא לנו נקודות. שנגיע לסך הכל 11,000 נקודות, אנחנו נשיג את כל הדברים פשוט ביותר. בואו נסביר לכם את כל המשימות. במשימה הראשונה אנחנו נצטרך להוריד סך הכל 500 נזק לאנשים עם נשק מושתק. שימו לב מה זה נשק מושתק, כמו שאתם יודעים יש לנו את התיבות, אתם יכולים להגיע לפה ושימו לב, האחרון זה בעצם נשק מושתק. אתם רואים הנשק יורה בצורה מושתקת, 500 נזק. בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת תביא לנו גם עוד 300 נקודות. מה שאנחנו נצטרך לעשות זה להיכנס 3 פעמים לביובים בשלושה משחקים שונים. בואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזאת אנחנו נרוויח עוד 400 נקודות. שימו לב, יש דרופים שנופלים במשחק. הדרופים כרגע שונו והם של צווי הנינג'ה, יש עליהם משהו כזה אדום, סגול ועוד כמה. אנחנו נצטרך שהדרופ ייפול, וברגע שהדרופ נופל אנחנו לוחצים עליו, פותחים אותו, וזהו, סיימנו מהמשימה. בואו נעבור למשימה הבאה. במשימה הזאת אנחנו נצטרך לחפש את הנשק המיתיק החדש שנמצא בכל אזורי המפה, ואנחנו נצטרך ללחוץ עליו ולהפוך לבלתי נראים סך הכל פעם אחת. בואו נעבור למשימה הבאה. מהמשימה הזאת אנחנו גם נרוויח 300 נקודות, אנחנו נצטרך להרוס אובג'קטיב. מה זה אומר? כל מיני דברים כמו הגרטל, מנורה, סך הכל 250 נזק. שימו לב, יש לכם כל דבר, גם קירות, כל הדברים האלה, תהרסו את זה, משימות קלות ביותר. בואו נעבור למשימה הבאה. המשימה הזאת אנחנו נצטרך לחפש ונדינג משין, המכונות החדשות של צווי הנינג'ה. שימו לב, כמו שאתם רואים כרגע על המסך, אלו כל המיקומים. שימו לב, יש לכם בכל מקום, ואתם תצטרכו להגיע לפה ולקנות או פיצה או את הנשק מיתיק החדש שנמצא במשחק. בואו נעבור למשימה הבאה. ובמשימה האחרונה שתביא לנו עוד 300 נקודות, שימו לב, יש לנו עוד משימות עוד יומיים, אז לא לשכוח שהמטרה פה זה 2,000 לייקים, ותירשמו כמנויים, תראו תמיכה, וכמובן MTI בשופ. אתם תצטרכו לעשות טריקים קשים עם האוברבורד. טריק קשה, כמו נגיד, הנה, כמו שאתם רואים, זה השלים לי את המשימה. אתם באים ככה, ופשוט צחקו עם המקלדת או עם העכבר, תעשו כל מיני דברים, וזהו, שימו לב, בואו נחזור ללובי. אז עד עכשיו, שתסיימו את כל המשימות, הם תרוויחו משהו בין 4,000 ל-5,000, ויש עוד יומיים עוד משימות. אז כמו שאמרתי לכם, ככל שאני רואה שבאמת מפרגנים פה, תעשו רגע לייק, זה בדיוק שנייה מזמנכם, תשתפו לחברים, שימו MTI בשופ. בואו נגיע ל-2,000 לייקים, תירשמו, אני אעשה לכם עוד סרטון. אוהב אתכם מלא, אין עליכם בעולם, תמיד שמח לעזור. שבת שלום, ונתראה בסרטונים הבאים.